השקט בחדר, כתבה ריקי זקן. שקט בחדר, מטפס על קירות, משחק תופסת, נכנס יוצא בין השמיכות. ויש לי כוכב ויש לי פנס למקרה ששקט נכנס. ויש לי שיר לוחש למקרה ששקט יבקש. שקט דוהר לו בחדר בין צלליות, צץ ומסתתר. אם באה מפלצת גם עליה הוא דוהר. ויש לי משקפת למקרה ששקט מתרחק. לפעמים את השקט צריך לחפש. השקט בחדר, כן, יש לו זנב והוא רץ אחריו. מפהק לו ירח ועייף הכוכב. גם אני מהשקט עייפתי, לילה טוב, פיהקתי ובשקט נרדמתי. לילה טוב.